חברים יקרים, זה לא סוד ואני לא היחיד שאומר את זה, בשביל להתפוצץ ברשתות אתם חייבים לעשות ממומן, וממומן שווה לקמפיינר. קמפיינר זה לא כל כך פשוט למצוא, אני רוצה להגיד לכם שאני אחרי ניסוי וטעייה של הרבה מאוד שנים והרבה מאוד ניסיונות, זיהיתי את הקמפיינר שלי. אני ממליץ לכם ליצור קשר עם ליאור זמיר, הוא פשוט שחקן נשמה. הבחור הזה הוא לא מרפא רגל מהגז, הוא יבדוק לכם את המערכת, הוא יעשה לכם את כל האופטימיזציות האפשריות בשביל שהקמפיין שלכם יהיה הטוב ביותר, והוא יזהה את כל נקודות התורפה, הוא ייתן לכם הרבה מאוד שיעורי בית, אבל בסוף אתם תצליחו והקמפיין שלכם יהיה יעיל, הוא יהיה מדויק, ואתם תדעו בדיוק איפה אתם שמים את הכסף שלכם. אז אל תבזבזו זמן על קמפיינרים ועל כל מיני חברות שמתיימרות לעשות לכם קמפיינים ומעסיקות כל כך הרבה עובדים וכל כך הרבה אנשים שאתה אפילו לא יודע מי איתך, כל שני וחמישי מחליפים לך בן אדם. אתם צריכים מישהו צמוד, וליאור זה האיש שלכם.